אתם ידעתם שלרופאים, לשופטים, לעורכי דין, עובדים סוציאליים ואפילו לחברי הכנסת יש קובץ של כללי אתיקה מחייבים, אבל לראש הממשלה, לשרים ולסגני שרים אין? ולמה אתם שואלים? כי חברי ממשלות ישראל לדורותיהם מעולם לא הכילו על עצמם כללים אתיים. מעולם. הפרת מגבלות הקורונה, מינוי מקורבים וחלוקת ג'ובים, שימוש לא ראוי ברכב השרד ובהבטחה הצמודה, ואפילו שימוש באלימות ובכללות. על כל הדברים האלה לא ננקטו סנקציות נגד השרים. אלא מה? אלה רק עבירות אתיות ולא עבירות פליליות. ניחא. כשאין כללי אתיקה מחייבים, המשפט הפלילי הופך לחזות הכל. הכל מתנקז לשאלה אחת, חוקי או לא חוקי? אבל רגע, אם לא הוגש כתב אישום פלילי, ולכאורה לא בוצע עבירה פלילית, אז זה אומר שהכל בסדר? לא, ממש לא. בשנת 2006 החליטה ממשלת אולמרט להקים ועדה ציבורית שתגבש לראשונה כללי אתיקה מחייבים שיחולו על חברי הממשלה. הוועדה, שבראשה עמד שופט בית המשפט העליון בדימוס מאיר שמגר, גיבשה קובץ של כללים אתיים שבאים להסדיר את כל הסוגיות האתיות מוסריות הנוגעות בתחומי פעילותם של השרים ושל סגני השרים. המטרה? להשיב את אמון הציבור בממשלה. אלא מה? שבישראל, כמו בישראל, שום דבר לא זז. בעשור האחרון, ממשלות נתניהו השונות טמנו את הראש בחול והתעלמו מהבעיה לחלוטין. על נבחרי הציבור שלנו לעמוד ברף מוסרי שהוא הרבה מעבר ללא לעבור על החוק. חברי ממשלת ישראל צריכים להיות דוגמה ומופת לניקיון כפיים ולתואר עמידות. לא פחות מזה. השנה קמה לה בישראל ממשלה חדשה. ממשלת שינוי מכנה את עצמה, אבל את השינוי המתבקש והכרחי של החלת כללי האתיקה על חברי הממשלה עצמה, הם לא רוצים לעשות. בגלל זה הגשנו עתירה לבגץ ובה דרשנו הסבר מדוע הממשלות השונות מסרבות להכיל על עצמן כללי אתיקה. הגיע הזמן שגם ראש הממשלה, השרים וסגני השרים יהיו כפופים לקוד אתי מחייב. לחצו על הקישור המצורף לסרטון, חיתמו על העצומה והצטרפו לדרישה. דורשים שרים נקיי כפיים. עכשיו.